כשבסוף שנות ה-70 התפרסם השיר בלחנה של נעמי שמר, הוא תוך שתי דקות נראה כאילו הוא נטוע בקנון העברי מזה עידן קרידנים. נעמי שמר עשתה טריק מעניין. שניחובסקי כתב פעמיים את השיר. הפעם הראשונה, במרווח שנים של בין 1914 ל-1923, ואז, אין תאריך מדויק בינתיים, הוא כתב שם כיצד זה טעינו, כבר הלכנו כמה מדברות וימים, איפה עוד הארץ, ודאי ניטל זיווה, דבר בשבילנו אדוני לא ציווה, לא עקיבה ולא מכבי, בגרסה הזאת. ב-1929 הוא כותב פעם נוספת את השיר. כשאנחנו רואים 1929, מיד יש לנו תרפ"ט, ומיד אנחנו זוכרים דם ולש ותימרות עשן ופרעות פוגרומים. ומה יעשה המשורר לעת הזאת, גם אם הוא לא נמצא כאן, ואז טשרניחובסקי לא יתגורר בארץ? נשכח מורך ריפיון גבו, נשאף אך נשגבות. זוכרים את השורה הזאת של המצייר מאני, בתוך מסת נפשי, שקדם לטשרניחובסקי? וטשרניחובסקי כותב את הגרסה שסימני השאלה נעלמים ממנה. הוא לא כתב כיצד זה טעינו, ואיה אותה ארץ של לא מצאנו, הוא לא אומר לא מצאנו, הוא לא מסיים בוודאי ניטה לזיווה. אז מי שמגיע, כל הנכנס, לא פוגש לאח כי היא גם לא, ואז חם לו ואור לו וטוב לו, אלא הוא פוגש את רבי עקיבא ושואל אותו היכן הקדושים, היכן המכבי, ורבי עקיבא עצמו, הלו קידש שם שמיים, רבי עקיבא הרוג מלכות ויצאה נשמתו באחד. ורבי עקיבא פטרונם הרוחני של המכבים, ואנחנו בזמן שדורש מכבים ודורש רבי עקיבא, וזה הנוסח שאנגל הלביש עליו את הלחן שלו. אגב, הוא לא היה היחיד, ובאותה תקופה, גם המדינה שלה זה הושר רבות בארץ, ועדות לכך אתם תמצאו בעתיד, אני מקווה, באתר של זמר רשת, כי יש ביצועים אחדים, יש כמה וכמה ביצועים, יש לחן ביצוע מאוד מעניין של לא תאמינו חזן, הידוע, לייבלי גלנץ, שהלחין את השיר ושר אותו. עכשיו יש לנו העניין של המלרע והמלעיל, אלו השיר כתוב ממש במלעיל, ואנגל גם הלחין אותו, והלחן הוא פשוט מולבש ככפפה על המלעיל, אבל קרה פה משהו מאוד מעניין. בהלחנות המאוחרות, נעמי שמר הלכה על המלעיל וזה נפלא, זה התקבל כאן בלי שום תהיות. נעמי שמר לקחה את שני הנוסחים וערבבה ביניהם, עדיין היא מסיימת בסימן השאלה ולא בסימן הקריאה, איפה, איה, עקיבא והמכבי נכנס באמצע. שלמה ארצי, שגם הוא הלחין בהלחנה מלראית, מלחין רק את הנוסח הראשון, לייב גלנץ מלחין את הנוסח הזה, והלחנה מלראית. עכשיו, הלחן של אנגל, כמו שאמרתי, הוא בפירוש יושב על הדיבור המלראי של השיר, אבל הביצועים הם הרבה הפתעה, הם ביצועים שכאילו באים להוכיח איזה משהו שדווקא אנחנו פה, והביצועים באופן שקצת כופה את עצמו לשיר, הם ביצועים שאו לגמרי מלראיים, כמו ויקומירסקי למשל, יש ביצועים שמזגזגים בין המילאל והמילאו, כי המילאל מושך, אבל שומעים שרוצים את ההברה הספרדית הזאת דווקא כאן. זו תפיסה מעניינת. עכשיו, נראה אם אנחנו זוכרים כולנו את השיר, אנחנו ננסה אותו את המילאל. תכף תכף אנחנו נראה. יואל אנגל שמיוצא כאן ביותר משיר אחד, ויהיה ערב לחגיגות בסוף השנה, מלאו כהן. אנחנו נשאיר את זה במלאל, בסדר? למרות שמי שהורגל בשיר הזה כאן, רגיל לשיר אותו באומרים ישנה.
ארץ. אנחנו משאירים, אומרים, בסדר?